קנייה רגשית מאלי אקספרס, לכבוד פרס שהענקתם לי. צרופה לכם על התחת. וואו, זה משקפי מסאז' לעיניים. למה זה איכותי? ממש קרית מבפנים. אמי! אומייגאד. מה קורה שם בפנים? תראו, בחלק הזה... טקסט! זה רמקול בצורת איירפודס. זה ענק. אחר הדבר. דף שמאיר לכם על הדף. ספר, דף. חושך. ורואים את הדף מדהים. איך עושים את זה? למה אני נראית כמו מהורה מקיבוץ ארעי זהב? יובל שפיר? למה אפשר בא להיות סנובית עם הפוני הזה? אז איך קוראים לי? אסנת. אני אסנת.